משהו בבית שלכם. איפה? איזה אור? שלי, שלכם. איזה אור יש? מי? מי זה שם? שי. נכון. זה התינוק של שי? יאללה. מה זה? מה זה? זה בית של מישהו. זה בית של מישהו? כן. את חושבת שרותי כבר צריכה לאכול דייסה? כן. את תתני לה עכשיו? אני אתן עכשיו דייסה. כן? כן. ואת חושבת שאולי היא רוצה על הידיים? כן. לשתות דייסה. היא רוצה לשכב אולי. היא רוצה לשכב. היא רוצה לשכב? כן. היא עשתה קקי. היא עשתה קקי? כן. או, אז בוא ניקח אותה מהר להחליף לה. את תחליפי לחיתול? כן. ותשימי לה זה? משחה. משחה? כן. יופי. בטוסי. אבל בואי הנה, השארת את העגלה שלה. שימי אותה בעגלה. תכף נחליף לה? יאללה, תקחי אותה, נו. תעשי את העגלה. לא, בעגלה, בידית של העגלה, שימי אותה, תשימי לה שמש. שמש. כן, שימי לה שמש ותקחי אותה. הנה שמש, ועכשיו תקחי אותה, נו. אני לא נשאר עוד הרבה עד הבית, בואי. כל הכבוד לך, אישה טובה.